אהלן, אם חשבתם שהסיפור על הצבים הקרניים הירוקות מוזר, חכו לסיפור הבא. לפני כשבועיים קיבלתי כמה תמונות מניר לייכטר, שעשה מילואים בנגב המערבי. בהפסקת קפה הוא צילם את העדר הזה באזור נחל הבשור. כשהגדיל את התמונה הבחין במשהו תלוי על הגב של הצבי. כשהוא שאל אותי אם אני יודע מה זה, לא היה לי מושג במה מדובר. שלחתי את הצילום לאנשי רט"ג באזור, ותשובתם הפתיע אותי מאוד. בטח, מוכר, צבים רגליים על הגב. ראו אותו בפעם האחרונה, בינואר 22, כלומר הוא לפחות בין שנתיים וחצי. מורן בקי שהעביר צילום של צלם שאני לא יודע מי הוא, ואם הוא מזהה את הצילום, בבקשה, בבקשה, כתוב אליי בפרטי ואני אתן לך קרדיט. לא יכולתי להתאפק. ירדתי לאזור הבשור והתחלתי לסרוק עוד לפני האור הראשון. ראשונות היו צביה ואופר שיצאו לחיטה מהשמורה. סרקתי כל ודיון, אבל עכשיו. מה כן מצאתי? תנים שחוזרים לוודי אחרי ליל עבודה. יש המון. וזאת חכלילית עצים, זכר, יפהפה, אחרי ליל נדידה. וכמובן דוכיפת, דוקר בלס ומוציא חסרי חוליות. השמש כבר עלתה והתחלתי להתייאש. לפני שיהיה חם מדי החלטתי לשנות גישה, והחלטתי לחפש שוב את הנקבות. הן עלו לשדות הקצורים, שם יש עשב קצור, טרי, טעים. בינגו, זכר עם שש. שש רגליים. הממזר הזה תפס שדה קצור וחיכה לנקבות. שימו לב, הצבעים בנגב המערבי מאוד חששנים, קשה להתקרב. אבל לאט לאט קיצרתי טווח, חייב לתעד את המוטציה הזאת מקרוב. הם נעו במעלה השדה, רובצים, נחים בחום העדין של השמש העולה. ומסתבר שלמרות הנכות הזאת, שש רגליים, הוא בנחלה, ויש לו ארבע נקבות, שלוש בוגרות ועופרה מהסתיו הקודם. מסתבר שהוא מסתדר נהדר עם האתגר. מה שהכי מפליא זה איך הוא שרד בהמלטה, ואחר כך כאופר קטן שצריך להסתתר וגם להימלט מטורפים, אחר כך כרווק ברווקייה, והיום כבעל נחלה מפוארת. בבירור יותר מעמיק מסתבר שלמוטציה הזאת קוראים פולימליה, ריבוי רגליים, ויש מצב שהיא תורשתית. היא מאוד נדירה, קשה מאוד לראות אותה בטבע, כי בדרך כלל בעלי חיים עם שש רגליים לא שורדים. ליוויתי את הצבי ואת הנקבות עד שהתחמם, והם נעו שם בשדות השלף, אכלו, סבעו, ופתאום כמו בהוראה מלמעלה, הם עשו פנייה חדה, חזרו לשמורה ונעלמו. תודה לניר לייכטר, לאליאב, עדן, חנן ומורן, על המידע. אני מקווה שגם אתם נהניתם מהדבר המוזר והמופלא הזה. ואם כן, אל תשכחו לעשות מנוי. כרגיל, תלחצו על הלייק, פעמון, שתפו, ונתראה בתצפית הבאה.